בעזרת השם מתחילים היום פרק ל"ז בתניא. קצת סקירה למה שהיה בפרקים שעברו. ידוע שספר התניא מבוסס כל כולו על הפסוק כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. אז בהתחלה ראינו שהאדמור הזה כן ביאר מי זה אליך? מי אני? אחר כך האדמור הזה כן ביאר איך ענייני התורה והמצוות קרובים גם אל כל אחד מאיתנו? אחר כך, איך הם קרובים מאוד? ואחר כך, בלפיך ובלבבך, עד שהגענו לעיקר העיקרים, למילה לעשותו. ומכאן בעצם, עד סוף ספר התניא, האדמור הזקן התעכב על מעלת העשייה. וההשפעה שלה על הגוף, על נפש הבעמית, על העולם, ועד למיצוי התכלית שבשבילה נבראו כל העולמות. המהלך הזה בעצם התחיל בפרק למד ה', ששם האדמור הזקן התחיל להתעכב על המילה לעשותו, תוך כדי השאלה, למה באמת הנשמה שלנו, הנפש האלוקית, נבראה באופן כזה שהיא מלובשת, בתוך נפש הבעמית, שנפש הבעמית מקיפה אותה, והתשובה היא שעל ידי שאנחנו מתעסקים עם כוח המעשה, משתמשים בכוח המעשה, בעניין אלוקי של נפש האלוקית, על ידי זה כוח הנפש החיונית מתהפך לגמרי נראה לטוב, ממש עניין של התהפכה, וגם נמשכת הערה כללית לנפש החיונית, גם על הגוף שהוא כבר עניין של השראת השכינה, גם על נפש החיונית הבעמית וגם על הגוף הגשמי. אחר כך בפרק למד וב בהמשך ישיר, האדמור ממשיך, אז כן, ממשיך לבאר למה חשובה כל כך הפעולה והעשייה דווקא עם הגוף ונפש הבעמית, ומגלה לנו שהתכלית של בריאת כל העולמות היא הייתה תאווה של הקדוש ברוך הוא שנעשה לו דירה בעולם שלנו על ידי כוח המעשה. וראינו שהתנועה הכללית של ספר התניא בכלל מתאים לעניין של יפוצו מעיינתך החוצה, מן הפנים אל החוץ. כמו שראינו באופן הכללי, שמתוך נפש האלוקית, הגרעין, משם האדמור הזה כן מבאר החוצה יותר את בחינת הגוף של נפש האלוקית, שזה 10 כוחות הנפש שלה, ואחר כך את הלבושים שלה, שהלבושים הם על הגוף, על ה-10 ספירות, מבטאים את ה-10 ספירות של הנפש האלוקית, מחשבה, דיבור ומעשה. אחרי זה הלכנו החוצה יותר, למה שמקיף את הנפש האלוקית, זה הנפש הבעמית שמצד הקליפה, ודרך זה ממשיך האדמור הזה כן, את הכוחות של נפש הבעמית, בעמית, שזה הגוף של נפש הבעמית, והלבושים של נפש הבעמית, עד שהוא מגיע למיקום של הנפשות בגוף הגשמי. מהפנים אל החוץ, יפוצו, מעיינתך החוצה. על דרך זה, במהלך שהתחיל בפרק למד ה', שעל ידי עשייה הגשמית ניתן להאיר גם את הגוף הפרטי של כל אחד ואחת מאיתנו, וגם את הנפש החיונית, ומשם החוצה יותר, כשאנחנו מאירים את הגוף והנפש החיונית הפרטית, זה משפיע השפעה ישירה גם על העולם הגשמי שמסביבנו חלקו בעולם. אנחנו יודעים שעם ישראל הם כמו שקע ראשי, שהכל עובר דרכו, אז ממילא כל מה שמשתקף בעולם, זה בעצם השתקפות של מה שמתרחש אצלנו בנפש. ואם נראה את זה במבט כללי יותר, ראינו שבפרקים ב' עד ה', דיברנו על הגרעין, הנפש האלוקית, חלק אלוקה ממעל, יותר החוצה, פרקים ו' עד ח', דיברנו על נפש הבעמית. יותר החוצה בפרק ט', המיקום של הנפשות בגוף, ההתמודדות והתיווך בין שתי הנפשות. יותר החוצה, זה המהלך הזה, מפרק י' עד למד ד', שזה בעצם ביטוי הנפשות בגוף, שזה יכול להתבטא באופן של צדיק, רשע, בינוני, איך מתגברים על קשיים, ומה דורשים בעצם מעבודת הבינוני. יותר החוצה,
ראינו כבר את השפעת כוח המעשה על נפש הבעמית עצמה ועל הגוף, ועוד יותר החוצה בפרק למד וו, הפרק שסיימנו בשיעור שעבר, השפעת כוח המעשה על העולם הכללי שמסביבנו, לא רק על נפש הבעמית והגוף, ועכשיו הגענו לפרק למד זין, בהמשך ישיר לכל המהלך הזה, שהאדמור הזה כן בעצם מגלה לנו, ומבאר את התוצאה והתכלית של ההשפעה, השפעת כוח המעשה שלנו על העולם, וזה הגאולה האמיתית והשלמה. וכבר קיבלנו מחזל, בסוף פרק א' של מסכת ברכות, כל ימי חייך להביא לימות המשיח. לפרק הקודם ביארנו שימות המשיח, בפרט שיחיו המתים, זה בעצם השלמות והתכלית של העולם הזה. העולם הזה הוא תכלית של כל העולמות, ובתוך העולם הזה התכלית זה ימות המשיח, ובפרט תחיית המתים, שלכך כל העולמות נבראו מלכתחילה, וזה מבטא את אותה תאווה שהיה לקדוש ברוך הוא, שיהיה לו דירה, ולעתיד לבוא אכן הדירה תהיה מוארת, לא רק שתהיה דירה כמו שאנחנו בונים אותה עכשיו, היא גם תהיה באופן גלוי, באופן של ידע כל פעול כעתה פעלתו באופן גלוי, בעולם הזה, שיהיה בגדרי העולם, והקדוש ברוך הוא זה התבטא, בלשון האדמור הזה כן, שהוא יתגלה בלי שום לבוש, ולא יקנף עוד מורך. כמו שאדם נמצא בדירתו, שהוא לא מתכסה כל כך בלבושים, לא מנסה לעשות רושם על אף אחד, ככה לעתיד לבוא, כביכול הקדוש ברוך הוא יגור בעולם הזה באופן גלוי, ודווקא בעולם הזה הגשמי, בלי שום לבוש והסתר. וכשאנחנו יודעים את התכלית הזאת, אז בעצם הרגע שאומרים מודה אני לפניך, ועוד לפני זה, יש שיחה של הרמי שאומר, אפילו עוד לפני זה, ברור לנו למעלה מכל ספק, שלשם כך אנחנו בעצם קמנו להביא לימות המשיח גאולה פרטית לכל אחד, ועל ידי זה זה ישתקף בעולם כגאולה כללית. אנחנו קראנו בפרשה שלנו, פרשת בראשית, אשר ברא אלוקים לעשות. כאן מודגש העניין של העשייה. ורש"י אומר, מה זה לעשות? לתקן. הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נהיה שותפים למעשה בראשית. ואומר הרבי בשיחה, שכבר בתחילת הבריאה, הקדוש ברוך הוא כביכול ברא את הבריאה באופן כזה, שייתן לנו את הזכות ואת החובה להשלים את הבריאה, להשלים את החיסרון שהקדוש ברוך הוא עשה מלכתחילה, וכל אחד יודע שזה לא מצד כוחו ועוצם ידו, הקדוש ברוך הוא נותן לנו את הכוחות לעשות את זה מצד רצונו, שהתחתונים, הנבראים שבעולם הזה, יעשו לו את הדירה, וזה מה שנקרא, באשר ברא אלוקים לעשות, היינו לתקן. ורמז לזה, מה שכתוב מיד בתחילת הבריאה, אחרי תוהו ובוהו ורוח אלוקים מרחפת על פני המים, אומרים חז"ל במדרש רבה, זה רוחו של מלך המשיח, שבבחינת סוף מעשה במחשבה תחילה, שהתכלית כבר הייתה בהתחלה. וראינו בפרק נמד ג' ש... הקדוש ברוך הוא שמח דווקא בעניין של העשייה, והדרך זה ישראל, ישמח ישראל בעושיו, עושיו בלשון רבים, אומר אדמור הזקן, דווקא בעולם הזה שהוא מלא בקליפות וסטרא אחרא, שהוא מבוטא בלשון רבים, נקרא רשות הרבים, רשות היחיד זה ליחידו של עולם לקדוש ברוך הוא, רשות הרבים נקראת בקבלה טורי דפיירודה, הרים של פירוד, לא סתם פירוד, אלא פירוד באופן של תוקף, באופן של הרים, וכאן בעולם הזה אנחנו מגלים לא רק שהחושך לא מונע ומעכב עניינים טובים של קדושה ואלוקות, אלא החושך עצמו מאיר, וזהו באמת עיקר התפקיד של עם ישראל בעולם הזה, להיות אור לגויים, התורה הסתיימה לעיני כל ישראל בעניין של שבירת הלוחות, באופן חיצוני זה בלתי רצוי, ומתחילה את התורה במילה בראשית, שוב מתקשר לעניין של ישראל שנקראו ראשית, אבל זה לא סתם ראשית, זה ראשית של אלוקים, של מידת הדין,
שמיים וארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. צריך שיהיה מציאות של חושך כדי שעם ישראל יגיע ויגלה שהחושך עצמו מאיר. ויהי אור, זו ההוראה הפרטית הראשונה לכל אחד מאיתנו, שהוא רואה חושך, הוא צריך למצוא בתוך החושך את האור, ולגלות שהחושך עצמו מאיר, להיות אור לגויים. ואיך אנחנו פותחים את הדלת של הגאולה? זה על ידי העניין של מצוות מעשיות. המשך ישיר לפרקים שהאדמו"ר הזקן אומר, אי אפשר לוותר על המעשה הגשמי. אם הגוף שלנו של מצוות מעשיות, זה לא מספיק להאמין, להיות דתי בלב, כאן ממש האדמו"ר הזקן אומר שזה לא רק שזה עניין חשוב, אלא זה המפתח ממש לפתוח את דלת הגאולה, שכל כולה תלויה בעניין של מעשה המצוות. ורק ככה הקדוש ברוך הוא יוכל לדור באופן של עצמותו, בלי לבושים ובקביעות ובהתגלות, כי הוא רוצה שאנחנו נהיה שותפים למעשה בראשית, מצד טבע הטוב לעתי ועשו לי מקדש, מצווה לעשות מקדש. המצוות המעשיות בעולם הזה באמת יכולים לשמש כפרוסדור לעולם הבא, כמו שאומרים החז"ל בפרקי אבות, הם יכולים לשמש כשכר, ובאמת גם העניין של הפרוסדור וגם העניין של השכר הם עניינים אמיתיים מיסודת היהדות. שכר, ראינו שיש את גן עדן העליון בעולם הבריאה, גן עדן התחתון בעולם היצירה, ימות המשיח שגם שם יהיו תקופות, עולם כמנהגו נוהג, ואחר כך שינוי במנהגו של עולם, וגם תחיית המתים עצמה תהיה בשלב הראשון לצדיקים, אחר כך גם לרשעים, כל זה נכלל תחת הכותרת של שכר לעתיד לבוא. אבל המצוות המעשיות בעולם הזה, ולפרק הזה האדמו"ר הזקן מכוון, שהמצוות עצמם הן תכלית, הן לא אמצעי בשביל להגיע מהפרוסדור לטרקלין, והם לא אמצעי בשביל להגיע על ידם לשכר. זה נכון שהם גם פרוסדור והם גם מבינים אותנו לשכר, אבל עמוק יותר ופנימי יותר, המצוות המעשיות עצמם, הם התכלית. למה? כי הם מביאים לתכלית בריאת כל העולמות, וזה הגאולה האמיתית והשלמה כאן בעולם שלנו. בלשון חז"ל בפרקי אבות, שכר מצווה, מצווה. המצווה עצמה זה השכר של המצווה. בלשון של האדמו"ר זה כן, תחילת פרק למד זין, והנה תכלית השלמות הזה, של ימות המשיח ותחיית המתים, שהוא גילוי אור אין סוף ברוך הוא בעולם הזה הגשמי, תלוי במעשינו ועבודתנו כל זמן משך הגלות. ישנה תכלית בבריאה, והתכלית היא ימות המשיח, ובפרט תחיית המתים. זה הזמן שהקדוש ברוך הוא יתגלה בדירתו, בוודאי שהקדוש ברוך הוא נמצא גם עכשיו בכל התוקף, אבל ההבדל בין הגלות לגאולה, שבגאולה אנחנו נראה את האמת, ונחוש את האמת, ונתענג מהאמת, שאור אין סוף יאיר בעולם הזה, הגשמי, בלי שום לבוש כאמור. וזה לא יבוא בתור שכר או בתור מתנה, אלא זה תוצאה ישירה. זה עניין של סיבה ותוצאה. מה הסיבה? מעשינו ועבודתנו. יש לנו מעשים בעולם הזה ויש לנו עבודה בעולם הזה שקשור עם כוח המעשה של הנפש האלוקית, שהיא נמצאת בתוך נפש הבעמית, בתוך גוף גשמי, כל זמן משך הגלות דווקא. אנחנו רואים שזה נקרא תכלית השלמות, יותר גדול אפילו מהשלמות שהייתה בתחילת הבריאה, שחז"ל אומרים עולם על מילואו נברא, מילואו, בעיברעם, אלה תולדות השמיים והארץ, בעיברעם, תולדות בכתיב מלא, אומרים חז"ל זה מראה שהעולם נברא באופן של שלמות, אבל בימות המשיח, ובפרט בתחיית המתים, העולם יגיע לשלמות גדולה יותר מהשלמות שהוא היה בתחילת הבריאה. וזה מה שאומרים חז"ל, שהפעם השנייה שכתוב תולדות בכתיב מלא, זה במגילת רות, אלה תולדות פרץ, ופרץ הולדת ישי, עד למה שכתוב בישעיהו פרק י' א',
ויצא חוטר מגזע ישי, שהוא מלך המשיח בעצמו, בן דוד, שהוא מגיע לשלמות גדולה ונעלית יותר מהשלמות שהייתה בתחילת הבריאה עוד לפני חטא עץ הדעת. ישנו חילוק גם בלשון, במעשינו ועבודתנו. מעשינו זה עניין של כפייה, כמו גט מעושה, מעשין על הצדקה. נכון שלא טבעי לנו תמיד לקיים מצוות, צריכים לפעמים קצת לכפות את עצמנו גם כשלא מבינים וגם כשלא נוח. זה נקרא מעשינו. עבודתנו זה עוד יותר מזה, זה אומר שלא רק שישנה כפייה, אלא זה גם בא ביגיעה. זה אחד הפירושים שהחיינו ויגיענו, הגיענו גם מלשון יגיעה, אומר הרב הרייץ. ודווקא העניין הזה של מעשינו ועבודתנו מביא לגילוי גדול מאוד ולשלמות בבריאה שלא הייתה בתחילת הבריאה. הכל תלוי במעשינו ועבודתנו, ואולי אפשר לומר ממש תלוי כפשוטו. הגאולה תלויה על אותו חוט דק של מעשינו ועבודתנו כל זמן משך הגלות, אפילו שכל אחד יכול לומר על עצמו מה אני ומה מעשיי שווים, אבל צריך לדעת שבפרט בדור הזה גם מעשה קטן, מחשבה קטנה ודיבור קטן, דיבור מואר, מחשבה מוארת ומעשה מואר, למרות שזה חוט דק, על אותו חוט דק תלויה כל הגאולה האמיתית והשלמה שחיכו לה מאז בריאת העולם. אנחנו ראינו שלגבי אהבת השם, בוודאי שהצדיק, שהוא הדמות הכחולה, הוא נמצא במצב יותר טוב מאשר הבינוני, הדמות הירוקה, והדמות הירוקה נמצאת במצב יותר טוב מהדמות השחורה שמייצג לעניין הזה את הרשע, דרגת הנפש שנקראת רשע. לגבי התקפיה, לכפות את הרע, דווקא הרשעים והבינונים נמצאים במצב יותר טוב מאשר הצדיק. לצדיק יש עבודה מיוחדת בהתקפיה, זה לא בא לו בטבעי. אבל בקיום מצוות בפועל שמניחים תפילין, אפשר לומר שהמעשה עצמו של הנחת התפילין, הצדיק, הבינוני והרשע, שווים אחד לשני. אנחנו נמצאים בעולם שחור של הלם והסתר. הרבי אומר שזה בדוגמת האישון, שיש לאישון כמה תכונות, הוא פתח, שדרכו נכנס אל אור, אל העין, והוא גם בצבע שחור, שבמבט חיצוני, שחור זה הלם והסתר, אבל הוא נמצא במרכז העין, ודווקא אותו עיגול שחור, שהוא נמצא במרכז הקשתית של העין, שזה מורה על החשיבות שלו, שהוא נמצא במרכז, דווקא השחור מאפשר את עניין הראייה, וגם השחור מווסת את כמות האור שעוברת דרכו, כדי שהעין תוכל לקבל את האור. אותו הדבר, עם ישראל, שנקרא בפרט בזמן הגלות, בבת עינו של הקדוש ברוך הוא, כמו שכתוב בזכריה ב', כל הנוגע בכם, בעם ישראל, בפרט בזמן הגלות, נוגע בבבת עינו של הקדוש ברוך הוא. למה? כי דרכנו העולם יכול לראות אלוקות. אנחנו האישון שדרכו עובר האור ומאיר את כל העולם כולו באור של אלוקות. זה התפקיד של עם ישראל, להיות אור לגויים, כי אנחנו בבת עינו של הקדוש ברוך הוא. כמו שכתוב בדברים, יצרנו כאישון עינו. עם ישראל נמשלים לאישון עינו של הקדוש ברוך הוא. שמרני כאישון בת עין בצל כנפך תסתירני, אומר דוד המלך בתהילים. רש"י אומר על דברים, כאישון עינו הוא השחור שבעין. רש"י מדגיש את עניין השחרות. דווקא עם ישראל בזמן שחור, בזמן של גלות, בזמן של הלם והסתר, אבל זה גוף הסיבה, האלם והסתר והשחור, שהאור עובר דרכו ונכנס לכל העולם כולו, וראו כל בשר יחדיו כפי השם דיבר, שהמאור יוצא ממנו. זה לא סתם האור, עוד רש"י מדייק שהמאור בעצמו יוצא ממנו. ממשיך האדמו"ר הזקן ואומר,
למה כל הגילויים האלו תלויים במעשינו ועבודתנו כל זמן משך הגלות? כי הגורם שכר המצווה היא המצווה בעצמה. בדרך כלל, כשאדם עובד, הוא מקבל משכורת, הוא מקבל איזשהו שכר עבור עבודה מסוימת, והשכר לאו דווקא ששייך באופן ישיר לעבודה שהוא עובד, זה לא משנה באיזה מפעל הוא עובד, גם אם הוא לא עובד במפעל של כסף, הוא עובד במפעל של אלקטרוניקה, השכר שהוא מקבל זה שכר בצורה של כסף. ולא תמיד מבינים את הקשר בין הכסף לאותה עבודה שהוא עשה. אבל בעניינים אלוקיים, שכר מצווה היא המצווה עצמה. ומצווה היא מלשון צוותא, וחיבור עם אין סוף ברוך הוא. כי בעשייתה ממשיך האדם גילוי אור אין סוף ברוך הוא מלמעלה למטה, להתלבש בגשמיות עולם הזה, ממש כמו האישון שיכול להעביר ולבסק את האור, כדי שהעין תוכל לקבל ולקלוט את אותו אור. שלפעמים האישון צריך להתרחב, לפעמים האישון צריך להיקטן, הכל זה לפי עוצמת האור שעובר דרכו. לפעמים עם ישראל מתרחב ונמצא בזמן של חג, זמן שמחתנו, שהגילוי גדול ורוקדים, אז תשמח בתולה במחול, שרומז על המחול לצדיקים לעתיד לבוא, שקשור עם המחול של שמיני עצרת ושמחת תורה. ולפעמים עם ישראל הוא כאישון שנקטן, בגלל שהוא נמצא בזמן של ימי החול, או בפרט כמו בחודש חשבן, שהוא נקרא מר חשבן, שאין בו שום חג. על כל פנים, עם ישראל הוא האישון של העולם, שדרכו עובר אור אין סוף ברוך הוא, כדי להתלבש בגשמיות העולם הזה, שהעולם יוכל לקבל את האור של הקדוש ברוך הוא. וכל יהודי שעושה מצווה, הוא ממשיך את אורו של השם, מלמעלה למטה, כמובן שהכוונה פה מלמעלה למטה לעניינים רוחניים, מראש כל הדרגות הרוחניות עד למטה לעולם שלנו, והאור האלוקי מתלבש בגשמיות העולם הזה, שהגשמיות יכולה לבטא, לעתיד לבוא את האור שאנחנו מחדירים כרגע על ידי מעשי המצוות הגשמי שלנו. הדבר הגשמי נעשה קדוש, החושך עצמו מתחיל להאיר, גם אם אנחנו לא רואים את זה בביטוי גשמי כרגע, החושך מאיר, והוא מאיר בתוקף של קדושה, ובקדושה יש חוק של מעלים בקודש, ועם הפנים תמיד למעלה, ואין עניין של ללכת אחורה בקדושה, אז אמר לכל יהודי שעושה מצווה, ואפילו במחשבה, ואפילו אם זה רק לרגע קטן, הוא פועל לנצח ולעולמי עד בגשמיות העולם. ממשיך האדמו"ר הזה, כן, בדבר שהיה תחילה תחת ממשלת קליפת נוגה, הוא מקבל חיותה ממנה. מה זה קליפת נוגה? אומר האדמו"ר הזה, כן, שהם כל דברים התיאוריים ומותרים שנעשית בהם המצווה מעשית. כמו שראינו בפרקים שלפני זה, שהקליפות מתחלקות לשני חלקים. יש את צד הקדושה, ויש את צד הסתרא אחרא, שזה המקום של הקליפות. והקליפות עצמן מתחלקות לקליפת נוגה וג' קליפות הטמאות. הנפש האלוקית נמצאת בצד הקדושה. הנפש הבעמית בקליפת נוגה, שהיא בין הקדושה לבין ג' קליפות הטמאות. שזה כבר ממש ציור רע, ששייך ליצר הרע. ונפש הבעמית יכולה להיות מנוצלת, הן בקו הימין לצד הקדושה, והן בצד השמאל לצד ג' קליפות הטמאות. יוצא מכל הנעל שקליפת נוגה היא לא דבר אסור, היא דבר ניטרלי. השאלה איך משתמשים בה בעולם הזה. והאדמור הזה כן נותן דוגמאות, והדוגמאות שהאדמור הזה כן מביא, זה מסוג החי, מסוג הצומח או מסוג הדומם, שהם דוגמאות לקליפת נוגה שניתן להשתמש בהם לקדושה. כגון, דוגמה ראשונה, שזה מצד סוג החי.
כגון קלף התפילין, זה אגב כתב של הסופר, רב ראובן הסופר, הסופר של האדמו"ר הזקן, כתב האדמו"ר הזקן, כתב חב"ד. עוד דוגמה מסוג החי הוא מזוזה, וספר תורה, כמאמר הזל, שחזל אומרים במסכת שבת, כוח עמוד א', לא הוכשר למלאכת שמיים אלא טהורים ומותרים בפיך. האור של הבהמה שממנו נוצר הקלף של של התפילין, של המזוזה, של ספר התורה, אז אותו אור מקבל את החיות שלו לא מצד הקדושה, מצד הקליפה, ובקליפה עצמה מקליפת נוגה. הוא דבר גשמי שמקבל את החיות מקליפת נוגה, אבל הוא דבר מותר, הוא לא דבר אסור. רק אחרי שאנחנו עושים לקלף עיבוד ומאבדים את האור, עושים על ידי העיבוד, הופכים את האור לקלף, ואומרים את זה שהעיבוד הוא לשם תפילין או מזוזה וספר תורה, אז בעצם מעבירים את האור של הבהמה מממשלת הקליפה, קליפת נוגה, לממשלת הקדושה. באותו רגע הקלף נעשה קדוש, ואם לא רוצים להשתמש בו או שהוא מתבלה, צריכים לשים אותו בגניזה. כי ברגע שאמרנו לשם קדושת תפילין ומזוזה וספר תורה, ועשינו את העיבוד של האור כהלכתו, הפכנו אותו לקלף כשר, לכתיבת תפילין ומזוזות וכו', אז בעצם הקדושה חדרה לקלף, הוא נעשה קלף קדוש. אבל כל זה הוא דווקא כשהקלף הוא מבהמה טהורה, ומותרת באכילה. אבל קלף מאור של בהמת מאה, שאסור לאכול אותה, אז הוא לא כשר מלכתחילה לעשות בו עיבוד. אי אפשר להפוך אותו לקלף, לא למזוזה, לא לספר תורה, אפילו לא למגילה. כי אי אפשר להעלות לקדושה דבר שאסור וקשור בידי החיצונים, הקליפות והסיטרא אחרא, שהם שייכים לגימל קליפות הטמאות. הם לא כלי מוכן שנוכל להחדיר בו קדושה. עוד דוגמה, וזו דוגמה מסוג הצומח, וכן אתרוג שאינו אורלה. אתרוג של אורלה ודאי פסול למצוות ארבעת המינים, כי פירות של אורלה אסורים באכילה ובהנאה. כי ברגע שהוא אתרוג של אורלה, הוא מקבל את החיות שלו משלוש קליפות הטמאות, ג' קליפות הטמאות, אי אפשר להפוך את האתרוג הזה לקדושה באותה שנה של אורלה, עד שהוא עובר את השנים של האורלה. אחרי שהוא עובר את השנים של העולה, אז הוא נעשה כלי מוכן שיהיה אפשר להחדיר בו קדושה ואלוקות, שהעולה עם שלוש קליפות הטמאות, אומר אדמור הזה כן בהגעה לגמרי, שאין להם עלייה לעולם, כמו שכתוב בעץ חיים, וכן כל מצווה הבאה בעבירה, חס ושלום. אם ניתן את זה דוגמה, זה כמו איזושהי קופסה של עבודה, של כלי עבודה, שהיא בעצם קליפת נוגה, אבל היא מוכנה לקבל לתוכה כלים שהם באותה צורה בדיוק של ההטבעה שבתוך הקופסה. על דרך אורן סוף ברוך הוא שיכול להיכנס כלשון הידוע ככפפה ליד. אבל שלוש קליפות הטמעות לגמרי היא כבר מספרת צורות אחרות. לאו דווקא, זה לא מתאים שהאלוקות תחדור ותיכנס לשם, פשוט הכלי לא מתאים לזה. ועוד דוגמה אחרונה שמביא אדמו"ר הזקן מסוג הדומם, ומעות הצדקה שאינן גזל. בכלל כסף, מטבעות, גם כן הם מקליפת נוגה, שהיא לא טוב והיא לא רע, ניטרלי. השאלה איך משתמשים במטבעות האלה? כשנותנים את המטבעות לצדקה, אז הופכים את המטבעות ומחדירים בהם קדושה של אור אינסוף ברוך הוא. אבל זה רק בתנאי שאותם מטבעות הם לא גזל, מטבעות שהגיעו ממקום אסור, כי אם הם גזל, אז כבר זה בעיה גדולה להעלות אותם לקדושה. הם כבר שייכות ומקבלות חיות משלוש קליפות הטמאות. מאוד מאוד הזהירו שיהיה נקי חפיים, עובר לבב,
כמו שאנחנו רואים בשלל סיפורים מספר הזיכרונות של הרבי הרייף, למשל, עד כמה נזהרו בעניין של מקח וממכר ועבודה, שהכל יהיה בניקיון גמור, רק מיגיע כפר בתכלית הניקיון, כי אם זה מגיע ממקום אסור, אי אפשר להעלות את החיות של המטבעות האלו לקדושה, כמו שפעם הגיע אישה אחת לרבי הרייץ, ואמרה שאבא שלה מגיע אליה בחלום, זה סיפור בלתי רגיל, והוא נראה עם פנים עצובות וזועפות, והרבי הרייץ אמר לה שתבדוק אם לעילוי נשמתו, היא לא נדרה צדקה למקום שהוא לא כשר, והיא בדקה ובאמת כך זה היה, ומרגע שהיא הפסיקה לשלם לאותו מקום לא כשר, לעילוי נשמתו ושינתה את זה למקום כשר, אז הוא הפסיק להטריד אותה בחלומות, או כמו הסיפור עם רב הלל, שהוא אסף כסף לצדקה עבור אדמו"ר הזקן, והוציא מטבע אחד מתוך שלל המטבעות שהוא קיבל, והורה להחזיר אותו לבעל אכסניה אחד, שבאכסניה שלו התבצעו כל מיני מעשים בלתי עולמים, הוא לא רצה לקחת את המטבע שהשתמשו בו לעניינים בלתי תאורים, כי הוא כבר מקבל את החיות שלו מג' קליפות הטמאות. וכיוצא בהם, הדרך זה כל שאר המצוות שמשתמשים בהם בדברים מותרים, ניתן להעלות אותם לקדושה, בעצם כל ענייני עולם הזה שרובם ככולם הם שייכים לקליפת נוגה הניטרלית, בין הקדושה לג' קליפות הטמאות, וניתן וצריך, וזו זכות וחובה, להשתמש בהם ולהעלות אותם לקדושה, שיוכלו לקבל את החיות שלהם גם מקדושה. ונסיים בזה, ועכשיו שמקיים בהם מצוות השם ורצונו, הרי החיות שבהם עולה ומתבטל ונכלל באור אינסוף ברוך הוא, שהוא רצונו יתברך, המלובש בהם, מאחר שאין שם בחינת הסתר פנים כלל להסתיר, אורו יתברך. הרי באמת הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, ממש פשוטו כמשמעו, אין אתר פנוי מיני, לט בר מיני, והכל בטל ממש בתכלית, וגם אנחנו בטלים לגמרי באורו של הקדוש ברוך הוא. אלא שישנה מציאות של הסתר פנים, שהקדוש ברוך הוא עשה מציאות כזאת, לכן אנחנו מרגישים את עצמנו כאילו דבר בפני עצמו, שבאמת כאילו אנחנו לא מתבטלים באמת בתכלית הביטול, בתוך המאור הזה שנקרא הקדוש ברוך הוא, רצונו יתברך, אבל במצווה עצמה אין שום הסתר פנים באמת, כי זה הרצון של הקדוש ברוך הוא, כל עניין המצווה זה הרצון של הקדוש ברוך הוא, אז באמת כמו שאומרים בהלכה, שמי שחסר לו כיסוי ראש, הוא לא יכול לשים את היד שלו על הראש, ולהשתמש ביד שלו עצמו ככיסוי ראש, והטעם בהלכה בלשון שאין עצם, מסתיר על עצם, אותו הדבר, רצונו של הקדוש ברוך הוא לא מסתיר על הקדוש ברוך הוא, הוא לא נכלל במהלך ובבריאה של הסתר הפנים שהקדוש ברוך הוא יצר, המצוות בטלות בתכלית לרצונו של הקדוש ברוך הוא, בבחינת אין עצם מסתיר על העצם. לכן, גם בזמן הזה, שאנחנו לא מרגישים בגילוי את נוכחותו של הקדוש ברוך הוא באופן ודאי ורגיל, וזה דורש יגיעה גדולה בשביל להרגיש את זה, ולפעמים זה כמעט בלתי אפשרי, אבל לעתיד לבוא האמת הזאת תתגלה. ואור אינסוף ברוך הוא יאיר גם בדברים הגשמיים עצמם, שכרגע אנחנו מחדירים בהם אלוקות, על ידי שאנחנו משתמשים בעולם הזה לקדושה, עד שהדבר הגשמי עצמו יעיד ויכריז שאין עוד מלבדו. אז מה שלמדנו היום הוא שהגילוי האלוקי הנעלה שיהיה לעתיד לבוא, זה דווקא על ידי קיום המצוות והשתמשות בעולם הזה, ודווקא בתקופת החושך, כי אנחנו מבטאים בעצם את העניין של אישון עינו של הקדוש ברוך הוא, שדרכו עובר האור ומתקבל בעולם. כשאנחנו משתמשים בעולם הזה לשם שמיים, מקיימים מצוות עם ענייני העולם הזה שרובם ככולם הם נקראים קליפת נוגה, שיש בה גם טוב ואפשר להעלות אותה לקדושה, אז אנחנו בעצם מאירים את העולם באור אלוקי שיתגלה לעתיד לבוא. כמו שאנחנו רואים בדוגמת האתרוג, שהוא נמצא בין ג' קליפות הטמאות,
לבין אור אין סוף ברוך הוא. אז עובר התהליך, והתהליך הזה הוא לא רק לגבי אתרוג, זה יכול להיות גם תפוח שרוצים לברך עליו, או לחם, או סעודה שאוכלים, או עניין של מעות כמו שראינו, דומם, צומח, חי, מדבר, כל ענייני העולם הזה ששייכים לקליפת נוגה, ודוגמת האתרוג, האם האתרוג אורלה? אם הוא אורלה, אז אי אפשר להעלות אותו לקדושה. אם הוא לא אורלה, אז צריך לשאול האם קיימו עמו מצווה. אם לא קיימו איתו מצווה, הוא עדיין נשאר בין שלוש קליפות הטמאות לאור אינסוף. אבל אם קיימו איתו מצווה, והוא היה חלק ממצוות ארבעת המינים, ברכו עליו ומיינעו אותו, אז החיות שבו עולה ומתבטלת ונכללת באור אינסוף ברוך הוא ממש. בעזרת השם, בשבוע הבא נלמד כיצד גם כוח הדיבור שלנו, ולא רק כוח המעשה שדיברנו עליו בשיעור הזה, יכול להתעלות ולהיכלל בקדושה ממש, ועד אז שנראה בפועל ובגלול את הפלאות הראינו של השנה הזאת, עד שיהיה בזכות גם הפצת המעיינות, שיעור התניא, שיהיה אור אין סוף ברוך הוא נרגש בכל העולם, ועולה אמיתית והשלמה בקרוב ממש.